איתם על הפעם הזאתי, שקבלתי טוב מאוד באבטר ולא מצוין. המורה פשוט שונא אותי, למרות שאני ממש אוהבת את הסיור הזה. יש לי גם בזכור, אני ממש מנסה להירשם אליו, כי הוא ממש טוב. אני לא יודעת אם אני יכולה לעשות לכם קיצור ככה, אני אדלך עם אופן דרה, ולא מרשים לי. אז תקשיבו, אני אגיד לכם מה קרה. אני פשוט באמצע החיים החלטתי ללכת לחוג. לא יודעת מתי אני מסתובבת את המילים האלה, אמא שלי ממש להרוג אותי אם יש גלי שאני מסתובבת מהמילים האלה, אז לא אגלה אותה. אוקיי, אז אני פשוט הלכתי לחוג, ואז למדתי קצת על האבטר, וזה חוג כזה, מסתובבת ולא מבין כמה כזה, ואז פתאום בסיור היה מבדק על זה, ואני לא יודעת למה, כי באבטרים מבדקים. אבל בגלל שזה היה נורא קל ונורא כיפי, אני פשוט עשיתי את זה. וקיבלתי רק טוב מאוד, זה מדהים כמה נורא. ואמא שלי אומרת, זה 95, טוב מאוד. זה אישה אומרת, אבל זה ממש גרוע רק מאז טוב. אני ממש שנית את הסיום טוב מאוד. וזה ממש מובן מאליו שאתם צפיתם עד לפה, כי בגלל שאני נורא משקיעה בסרטונים בלספר סיפורים, שממש קראו לי ואני ממש לא ממציאה אותם עכשיו. אז שתדעו, אני נורא מעריכה את זה, אני לא זוכרת איך אומרים את המילה מעריכה, אני נורא שמחה לשמוע שאתם מתעניינים בזה, אז ביי!